שלום לכולם, מה העניינים? טוב, אנחנו מסתבול, אני ואימא. אימא. אני פה. היי. זה החדר שלנו במלון אורקה. חדר מעולה. של 4 כוכבים. כזה וכזה. חדר קטן, חמוד. קיבלנו upgrade ממלון אחר. שהרבה פחות טוב. טוב, הנוף קצת מוזר לנו ולא כיפי, אבל שומעים את הזה, זה הרחוב הראשי ושם זו העיר. מגניב פה, מגניב, ממש מגניב.